Oh, le fanabe, grande nana. Fanable, fanabe, nana, vai, le fanabe, nana. הפיינטבול, ונכנסו לרבי ב-12:30. הרבי הזה מקבל יחידות,
מתחיל בשמונה וחצי, תשע, גומר בחמש, שש בבוקר. ואם כל אחד מדבר, זה אין סיפורים נפלאים מה שהיה בהתגבות. כמו בתולרים, לא משנה. והבחור הזה מחכה לשמוע מה היה. הם היו בהם חבר שעה, והם יצאו משם מאוכזבים, מעוצבנים, יצאו משם. והבחור, מה היה? היי, מה סתם בזבזנו זמן? מה היה? תגידו לי, מה היה? מה הרבי אמר? הרב הסתכל על הצילומים, הוא אמר, אני רוצה לראות את הילד. הוא קרא לילד, סלח לי, הוא עושה לילד ככה, הוא נוגע לו בבטן, הוא אומר לילד, זה בגיל תשע, אני לא רואה כאן שום מחלת הסרטן, אין לו שום דבר. יש לו איזה פצע קטן, זה גם יעבור. אם תאכלו, למה מסבר את הסיפור? כי כזה הכל אוכל כשר. אם תאכלו אוכל כשר, זה גם יעבור. אז הוא אומר, האבא של הילד, רבי, הרופאים הגדולים אומרים שיש לו הולכת לקראת עוד חצי שנה, וזה הצילומים. הרב מסתכל על הצילומים, אומר, כן, הצילומים ככה זה מראה. אבל אני לא רגע שום דבר, תחי עד 120. הוא בריא, אין משום דבר, תאכלו קשה, הכל יהיה טוב. אז הבחור שמע את זה, אז הוא אומר, רבי, אתם מאושרים, אם הרבי ככה אמר, אז ככה זה יהיה, אין לכם מה לדאוג. אז הוא מסתכל, מה הולך כאן, אנשים מטומטמים. הוא לא מבין את הרבי, לא מבין את הבחור הזה. הוא אומר לי שאתה בואי תזליק כאן, תקבל, אנשים לא, לא, לא אי אפשר לדבר איתם בכלל. הם מאמינים ברבי שלהם וזהו זה. והם הלכו. והוא אמר, אני אומר לכם, תאכלו אוכל כשר, הכל יסתדר. אם הרבי ככה אומר, זה בטח יהיה. אבל הם הלכו, נסעו משם באחד הלילה, הוא צלצל מוחרת להוטל שלהם, למלון, הם החליפו מלון, ואז עוד לא היה פלאפונים. אז זהו זהו, איבדתם את הקשר, זה מאוד כאב לו. מה יכול לעשות? אחרי שלוש שבועות, הוא יושב בשם הפה, וזה בסדר סבתי שם, זה ההדקווטר, זה הבית המיטה של הרבי. אומרים לו, אנשים מחכים לך בחוץ. אז הוא יוצא, את מי הוא רואה שם? את האבא ואת האימא ואת הילד הקטן, עם כיפה עליה על הראש, כיפה קטנה. הוא מחכים, בואו נשב בספק, יש שם ספסלים, נספר לך מה היה. והוא מספר ככה, אחרי שאני יצאתי משם, יצאנו, אז אשתי התחילה לבלבל לי במוח. בוא נאכל כשר. אני לא יודע מה זה כשר. אני יודעת מה זה כשר. בשר וחלב צריכים כשר. ירקות, פירות. אני רוצה לאכול כשר. אתה רוצה תאכל מה שאתה רוצה. אני אוכל כשר והילד. נראה, בואי ננסה. הבחור אומר, מה שהרבי אומר זה מתקיים. בואו ננסה. וככה ניסינו שבוע, אחרי זה החלטתי, אני הולך לבית חולים לעשות עוד פעם בדיקות. אוי, ואשתי אמרתי, ככה מספרים לו, בקיצור נמרץ, הלכנו לבית חולים, הגענו את הצילומים. ואמרו לנו, צריך לעשות עוד פעם בדיקה. אז אמרנו להם, הרופא אמר לנו, למה להטריך את הילד? הוא כשלוש דרישה להיות במכונה, בשביל מה צריכים את זה? לא צריכים. הרי זה בדיקות מאוד טובות בבית החולים הכי גדולים באמריקה. מה אכפת לך? אנחנו נשלם. תעשה, בסדר? כמה זמן זה לקח שלוש דרישה? בקיצור, זה לקח שעה וחצי. אחרי שעה וחצי, הבא הרופא הגדול, עם עוד כמה רופאים אומרים, מיריקל! מיריקל! אתה מבין עברית? מיריקל אפל! מיריקל! מה קרה? אנחנו לא יודעים. עשינו לו את הצילום, הסתכלנו על הצילומים הקודמים ועל הילד, הצילום הזה, אין שום דבר. יש איזה פצע קטן, זה אפשר בתוך כמה שבועות לרפות את זה. אין שום דבר. יש לנו בטח המכונה שבורה. בטח המכונה לא בסדר. אז עשינו עוד צילום. אז עשינו עוד צילום, וכאן זה לקח שעה וחצי, והילד בריא לגמרי. ומי זה הילד? זה שסיפר את הסיפור אומר, זה אני הילד! אני עכשיו שליח של הרבי בלוס אנג'לס, יש לי בית חב"ד, כמו הרב הילולם, ואני, זה לא סיפורי סבתא, זה אני מספר מה שקרה לי בעצמי. הילד הזה, הוא אומר, הרבי הציל אותי, אם ככה, אני של הרבי. הוא עכשיו מתעסק בבית חב"ד, הוא בגיל שלי עכשיו, פתאום הרב הילולם. אני מכיר אותו, וזה הסיפור מאוכל כשר. זה פשוט רצה לדקות יהודים שיכלו רק כשר, כאן ברושקוב, מקום כזה נידח, שיהיה בשר כשר ודגים כשרים וחלב, זה מאוד קשה להשיג כל הדברים האלה, זה קשיים נוראים. אז ברוך השם, שיהיה לכם כל טוב.